נמצאת איתי היום טלי קרויטורו, שהיא פסיכותרפיסטית ומנכ"לית של רשת קליניקות מומחים לטיפול בשיטת EMDR. שלום טל. שלום שלום. טל, אנחנו דיברנו ברעיון הקודם על טראומות והטיפול בהן, וברעיון הזה אנחנו נתמקד בנושא אחר, בחסמים. אני חושבת שכל אחד מבין על מה אנחנו מדברים כשאנחנו אומרים חסמים. בכל זאת הייתי רוצה שתסבירי לי מה הם חסמים וכיצד הם משפיעים עלינו בחיי היומיום. אוקיי, אני יכולה לחלק חסמים לשני סוגים בצורה סכמטית. הסוג הראשון זה המקרים שבהם אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים לעשות ויודעים מה אנחנו לא רוצים לעשות, ועדיין אנחנו לא עושים את מה שרוצים וכן עושים מה שלא רוצים. כלומר שהבעיה היא לא מודעות למה לעשות, ולמרות זאת פעם אחר פעם אנחנו מתנהגים הפוך או אחרת ממה שהיינו רוצים שיקרה. זה מצב אחד. המצב השני זה שלפעמים אנחנו אפילו לא רואים אופציות. מרוב שהראייה שלנו צומצמה בעקבות אירועים מוקדמים יותר, אופציות מסוימות אפילו לא נמצאות לנו בשדה הראייה. יש לנו איזה סוג של הצרה מחשבתית, אוקיי? החשיבה נעשית יותר ויותר צרה, ואנחנו פשוט רואים אין מוצא במקומות בהם כן יש מוצא. האם חסמים קשורים, לפי מה שאת אומרת, לפחדים עמוקים שיש לנו, לטראומות שחווינו? תראי, לפי השיטה שאני מטפלת ב-EMDR, אפשר לחלק בגדול את מקורות הסבל האנושי לשניים. אוקיי? אלו שהן תוצאה של סיבות ביוכימיות או אורגניות, ואלו שהן תוצאה של חוויות חיים מוקדמות יותר שלא השלימו עיבוד. ואז, לפי השיטה הזאת, ברגע שמשלימים את העיבוד, זה נפטר. אני אתן דוגמה. למשל, מישהו שמפחד לצאת לעצמאות, כי יש לו בעיה עם התנהלות כספית. אנחנו פשוט ב-EMDR חוזרים אחורה לזהות איפה הוא למד את סוג התחת הזה, איזה אירועים יצרו את הפחד הזה, משלימים את העיבוד של אותם אירועים, ואז הפחד הזה כבר לא מגביל אותו. כלומר, כל לפי EMDR, אמונות שליליות שלנו על עצמנו שמגבילות אותנו, הם לא הבעיה, הם סימפטום. סימפטום של מה? של אירועים מוקדמים יותר שלימדו אותנו את המסר או הלקח הזה. ופשוט ב-EMDR שמטפלים בחסמים, חוזרים לאותם אירועים שצרבו בנו את אותו מסר שלילי שמגביל אותנו, ומשלימים את העיבוד שלו. ברגע שמשלימים את העיבוד שלו, המסר הזה כבר לא רודף אותנו. טל, את יכולה רק להסביר קצת יותר מהו עיבוד מחדש, מהי עריכה מחדש של האירוע? בסדר גמור. מה שאנחנו עושים, אחרי שאיתרנו את הזיכרון, אנחנו פשוט חוזרים אליו באמצעות ארבעה ערוצים. ערוץ סנסורי, בדרך כלל מראות, לפעמים ריח או קול, למרות שבדרך כלל בחסמים זה בעיקר מראות, ערוץ רגשי, ערוץ קוגניטיבי וערוץ סומטי, כי הרבה פעמים חסמים באים לידי ביטוי בבטן מתהפכת או גוש בגרון או איזו תחושה פיזית שמונעת מאיתנו לבצע משהו. פשוט חוזרים לאותו אירוע, מחיים אותו ומשלימים את העיבוד. משלימים את העיבוד באמצעות של תהליכים. אוקיי, גם באמצעות המעבר של בין שתי המספרות, וגם באמצעות המעבר של בין אז לעכשיו, כי הרי מה שיוצר את מה שמגביל אותנו, זה לא איך האירוע היה משפיע עלינו עכשיו, אלא איך האירוע השפיע עלינו אז שהוא קרה ונשמר לנו במוח. והרבה פעמים מתנגנים דברים לא מותאמים, כמו אנשים גדולים ומבוגרים ומצליחים, שמרגישים כישלון או מרגישים פחד מדמויות סמכות שזה יוצר אותם, למרות שזה דברים שנצרבו מהם פעם, זה פשוט לא מותאם כרגע. אז פשוט ברגע שמאבדים, הפרספקטיבה המבוגרת נכנסת פנימה, והם כן יכולים להתמודד. זה מעניין מאוד מה שאת אומרת, הרבה אנשים מייחסים לעצמם את מה שאני קוראת לו חוסר ביטחון, אבל למעשה מדובר במערכת של חסמים, שנעוצים בהם עמוק עמוק, בהם צריכים לטפל, ולאו דווקא ברעיון הזה של אין לי ביטחון. השאלה היא למה אין לך ביטחון בנושא הזה או בנושא הזה. אני לא שווה או אני לא טוב מספיק, אני מבקשת שנעשה רשימה של כל האירועים שלימדו אותו את זה, עוברים אחד אחד על הרשימה ובסופו אין את הבעיה הזאת יותר. כן, נשמע פשוט, אבל... יש משהו ש... לפעמים הפתרונות הפשוטים הם הגאוניים ביותר, הם אלה שאנחנו באמת זקוקים להם.
דבר נוסף שהייתי רוצה לשאול אותך, האם אנחנו יכולים לזהות על עצמנו שנפטרנו מחסם, שהוא כבר לא פוקד אותנו יותר, או ש... איך הנפש יודעת את זה? איך הפסיכולוגיה יודעת את זה? תראי, ספציפית EMDR זה שיטה מדידה, אנחנו לוקחים את שזה לדעתי מאוד מרענן. אנחנו לוקחים מדדים גם בתוך החדר לראות את התקדמות העיבוד, אבל גם מחוץ לחדר. למשל, אם מישהו בא ואומר לי שיש לו בעיה לבקש העלאה, והוא מפחד לדבר בפני קהל, ויש לו בעיה לטוס, במקרה זה אפילו אותו אדם משלושתם, אוקיי? אחרי שנסיים לעבוד, אני רוצה שהוא ילך ויתנסה בזה ולראות אם עדיין יש משהו שעוצר אותו. ובמקרה שלו הוא כבר קבע טיסה, ביקש העלאה והתחיל לדבר בישיבות צוות. אוקיי? כלומר, אני כמטפלת רוצה שעכשיו את כל הדברים, אני לוקחת רשימה של מה שהוא מרגיש שהוא לא יכול לעשות, ועכשיו אחרי שעבדנו על השורשים, אני רוצה שהוא יחזור ויעשה את זה, ונראה אם הפעם יש משהו שעוצר אותו או לא. אגב, הרבה פעמים אני רואה שאנשים באים אליי עם בעיה אחת, ושעובדים עליה נפתרות עוד בעיות, פשוט היה להם שורש משותף. למשל, עבדתי עם מישהו להתקפי זעם, ופתאום הוא אומר לי שהוא כבר לא מאחר. היה לזה שורש... לא, באמת. עבדנו על הדברים האלה, נפתרו דברים אחרים, כלומר, הרבה פעמים הבן אדם עצמו פתאום שם לב, רגע, תמיד שזה היה קורה, הייתי מגיב ככה, היו מציעים לי והייתי אומר לא. פתאום אמרתי כן. כלומר, אני מאמינה שכן אנשים יכולים לזהות, ומעבר לזה ספציפית בטיפול EMDR, חוזרים ושואלים אותם על אותם דברים, כי זה הדברים שבהם אני רוצה לראות שינוי. אז זה חלק מה... זה שאנחנו מודדים בשיטה אם זה עובד או לא. פשוט שולחים אותם לעשות משימות. השיטה כוללת אך ורק תשאול באמצעות שיחה, או שיש עזרים נוספים שאת עושה בהם שימוש? זה לא רק באמצעות שיחה, כי יש לנו שתי המספרות במוח. השמאלית שיותר ורבלית וקוגניטיבית, והימנית שיותר קשורה לרגש ותחושות גוף. והרבה פעמים ההשערה היא שהאירועים הטראומטיים, אלו שמתנגנים, שמורים בהמיספירה הימנית, ובגלל זה גם הרבה פעמים טוענים על אירועים קשים שאין לי מילים לתאר, זה פשוט בהמיספירה השנייה. ומה שאנחנו עושים ב-EMDR, מאוד חשוב לנו לוודא ששתי המיספירות ייקחו חלק פעיל בתהליך, וכשרק מדברים, בעיקר השמאלית לוקחת מקום, ואז נוצר מצב שאנחנו יודעים מה אנחנו אמורים להרגיש, אבל לא באמת מרגישים את זה. נוצר איזה סוג של פער, אנחנו אומרים לעצמנו זה לא הגיוני, אנחנו אמורים להרגיש כך, ובפועל מרגישים אחרת. לכן כל העבודה ב-EMDR, התשאול הוא חלק מאוד קצר, רוב העבודה ב-EMDR זה פשוט השלמת עיבוד, זה תהליך שמאוד דומה לשנת חלום, כלומר המטופל או שהוא עושה בעצמו או באמצעות הזרים, אנחנו עושים מה שנקרא גירוי בילטרלי שמפעיל את שתי המספרות לסירוגין, זה לא משהו חודרני, מספיק שאני אעשה ככה נדגים, ככה לסירוגין זה... זה כבר עושה גירוי בילטרלי, ככה אני גם מטפל דרך סקייפ גם באנשים בחול, זה מספיק לגירוי בילטרלי, ופשוט רצים, נותנים למוח לרוץ לאן שהוא רוצה כדי לאבד, כי המוח כן יודע להתמודד עם אירועים קשים, ובדרך כלל זה מה שהוא עושה, ואם דיאר נותנים לו הזדמנות שנייה לעשות את זה. רוב הטיפול הוא לא שיחתי, אלא פשוט האדם מקבל הזדמנות שנייה להשלים את העיבוד, והמטפל תפקידו פשוט להנחות את התהליך לוודא שהוא מתבצע. טל פולטורו אמר דברים מאוד אופטימיים, ותודה רבה לך. ברצון, המטופלים שלי הופכים אותי לאדם אופטימי.